דרוש גוי למכירת חמץ לפני פסח. דרישות: גוי מלידה, דובר עברית, מכיר את כל ההלכות מה? הכי טבעי למצוא גוי למכירת חמץ במודעת דרושים. חכמינו זיכרונם לברכה גזרו שכל חמץ שנשאר ברשותו של יהודי, והוא לא נמכר לגוי כמובן, שאחרי הפסח הוא יהיה אסור באכילה ובהנאה. לכן חשוב מאוד לעשות מכירת חמץ כדת וכדין. ואחרי הפסח, כאשר בן אדם הולך לקנות חמץ בחוץ, חשוב מאוד שיבדוק שהחנות שהוא קונה ממנה את החמץ עשתה מכירת חמץ כדין. זה מצוי מאוד בתחנות דלק או בכל מיני מאפיות, במקומות שאנשים לא כל כך שומרים תורה ומצוות, לבקש לראות תעודה שנעשתה מכירת חמץ כדת על כל החמץ שיש בחנות, על מנת שלא ניקשל חלילה ברכישת חמץ שעבר עליו הפסח והוא אסור בהנאה או באכילה. אחמד, הסתדרתי. מכרתי את החמץ דרך מוקד תהילים. שוקרן, תודה. מה הסלאמה?